איתך אלק? זלמה. זלמה. הכל טוב? הרוב טוב. קריסטינה, מה עשית פה? מה קרה פה? אני עשיתי לו הפתעה, אבל... פשוט זה תהיה הפתעה נעימה מזה. זה ליום הולדת? כן, בן 23. אתה שמח להיות פה, אתה נורא חושב את הצליחה הזאת. בטח, איזה כיף. איזה כיף, איזה 23 שנה, לא? כמה שנים אתם ביחד? ארבע. ארבע, מדהים. אז יאללה, נשיקה. בהצלחה, חבר'ה, ביי. Don't make my sister flow. Welcome to the new.